אלינור, הייתי מבקש באמת שחוץ ממה שהכנת מראש, תתייחסי באמת גם לשאלה של איך היית רוצה לראות את המודל הרצוי בעינייך, ואיפה הפער במידה שקיים בינו למה שקורה בפועל. אוקיי. טוב, אז כמו פמיניסטית טובה, אני אתחיל מלפרק את כל הנחות המוצא שלכם עד עכשיו, פחות של עידית, אבל בעיקר באופן שבו הצגת את הדיון. דבר ראשון על קיום הפאנל הזה, בין היום הראשון עם הנושאים הגדולים והחשובים המרכזיים, שבהם מדברים על מהו צבא העם, ומהו דגם צבא העם, ומה מודל הגיוס הראוי, כשאנשים הם איזושהי אנקדוטה של היום השני, בואו נפרק איזה נושא נורא נורא ספציפי, קבוצת אוכלוסייה, נשים, 50% מהאוכלוסייה, לעומת קבוצת אוכלוסייה שהיא באמת מגזר, מגזר גדול, אבל מגזר, אנשים בעלי אורח חיים דתי, על כל הספקטרום. אז הכינוס הזה של שתי קבוצות אוכלוסייה לכאורה, כשאחת היא לא קבוצה ואחת היא קבוצה, ושאלות, שלושת שאלות המוצא מתייחסות לקונפליקט בין שתי קבוצות אוכלוסייה. ובכן רבותיי, מהפך, נשים אינה קבוצת אוכלוסייה, נשים הם חלק מהמגזר הדתי, נשים הם חלק מהאוכלוסייה הכללית, נשים הם נשים חרדיות, חילוניות וכן הלאה. אני חושבת שההצבה מראש, גם של הכנס באופן הזה וגם של השאלות שלך, מעידה בהכרח על התפיסה גם בקרב הציבור הליברלי והפחות שמרני, ובטח בתוך הציבור השמרני, וגם לצערי בתוך הצבא, על אף הצרכים המתגברים שלו לשירות נשים, על תפיסה של נשים כקבוצת אוכלוסייה. וזה גם היחס של הצבא בעצם עד היום. אני חושבת שהצבא נאלץ כל הזמן להתמודד עם העובדה שהנשים היא לא קבוצת אוכלוסייה, פשוט כיוון שהוא צריך אותם כל הזמן יותר ויותר. וכיוון שהצבא עשה, אני לא אכנס כאן והיריעה קצרה מלהכיל את ההיסטוריה הצבאית, ומה שקרה, נתחיל בהיסטוריה הקצרה של 20 שנה האחרונות, אבל אפשר גם לקחת את זה יותר, אבל החל אפילו נגיד אם ניקח לאחר מלחמת יום הכיפורים והלאה, על האופן שבו נשים השתלבו בצבא בתפקידים, בעוד ועוד ועוד תפקידים, אז ברור שהצבא מתנהל לא על פי הרצון שלו להשוות את מעמדן של נשים, או כמו שקוראים לזה במגזר אג'נדות חיצוניות, זאת אומרת שוויון כאג'נדה חיצונית, או פשוט מתוך צורך. גברים לצערנו נפלו במלחמה, נוצר צורך להכניס נשים, נכנסו נשים, הפכו להיות, אם בהתחלה אני נאפיין את זה כתקופת המזכירות, לאחר מכן הפכו, נכנסו לתפקידי תומכות לחימה, מדריכות וכן הלאה, וכמובן מפץ אליס מילר, ששוב אילץ את הצבא, ולא מתוך רצון, ולא מתוך הבנה, ולא מתוך ראייה של מה שקורה בחברה, או בעולם החופשי, או במדינות הדמוקרטיות, אלא מתוך אילוץ של בית המשפט העליון, ולאחר מכן הצעדים האמיצים שעשה שאול מופז בתוך הצבא, ופתח מה שהיום קוראים, ואני מסכימה כמובן עם ההבחנה שלך, 85%, כשאנחנו שוב יודעות שזה נכון ש85% פתוחים, בפועל כמה נשים נמצאות בכל התפקידים הפתוחים, הן לא מאיישות את כל התפקידים שפתוחים להם, יש חסמים רבים נוספים, ממש לא רק חסמים שקשורים לחיילים הדתיים, או למייצגים של הדתיים בחוץ, הרבנים למיניהם. ובמובן הזה אני בעצם, האסנס של הדברים שלי פה הוא לומר שהקרב במרכאות הוא לא קרב בין דתיים לנשים, הקרב הוא על אופי לא רק החברה הישראלית אלא בהחלט ספציפית גם הקרב על הצבא בתור מוסד בעצם ראשון, מוסד ראשון שהוא בעצם אחד המוסדות הכי חשובים אם לא החשוב בישראל, שכמוסד כללי וצבא העמי החליט לשלב ידיים עם אג'נדות שאני חושבת שרבים בתוך החברה הישראלית רואים אותם כאג'נדות קיצוניות. והוא לא האחרון שעושה את זה, כי אנחנו רואות היום שילוב ידיים, ראינו בעבר שילוב ידיים כזה של חברות תחבורה עם חרדים והתוצאה קווי מהדרין, גם שם הגענו לבגץ וגם שם זה נאסר אבל חזר כתופעה זוחלת. ראינו את זה ואנחנו רואות את זה עדיין באקדמיה, יש הפרדה היום באקדמיה, עכשיו המאבק הוא על התואר השני אבל בתואר הראשון זה כבר קיים.
רק עכשיו התפרסמו בעיתונים המחקר האחרון שמערער לחלוטין על הנחת המוצא שאומרת שרוב מוחלט של כל הזרמים החרדיים רואה בהפרדה המגדרית כתנאי המרכזי ללימודים באקדמיה. אז אני בטוחה שבוודאי בתוך הציבור החרדלי / הדתי ציוני, שוב על כל הספקטרום, יש אחדות דעה על סיפור הפרדה או מגע בין המינים וכן הלאה. אז זה ככה בתור איזה פתיחה כדי להסביר איך אני רואה את הדבר הזה. אני לא חושבת שנושא של נשים צריך להיות מפורק כנושא ספציפי כאמור, אלא כבאמת מודל הגיוס, מהו מודל הגיוס הראוי לצבא. ואני חוזרת בקצרה לדברים של עידית, מודל הגיוס לא יכול לדעתי להמשיך להיות מודל גיוס של המסלול הכחול או המסלול התחול והמסלול הוורוד. מודל הגיוס צריך להיות פתוח לחלוטין ושוויוני לחלוטין. שוב, ועדת סגב אמרה את זה מזמן, המסקנות לא אומצו על ידי הצבא, על אף שאנשי הוועדה היו אנשי הצבא, כולל מי שהוא הרבצר היום, הרב אייל קרים, שחתם על המסקנות האלה. היום אני מעריכה שהוא מתנער מהן לחלוטין, וזה קשור. היו לו מיני התנגדויות, ובסופו של דבר... בסופו של דבר נכח ושמע את כל הדברים. את מייחסת איתי המימוש הזה בעת להתנגדות של החוגים הדתיים, או שזה משהו... ממש לא, אני חושבת שזה קרה, במקביל. אני חושבת שהרמטכ"לים השונים שהיו הבינו שמדובר בפצצה, ולא היו מעוניינים לגעת, כמו שקורה בהרבה סיטואציות אחרות. כמובן שהיה משקל גם ללחצים מכל הצדדים. השאלה אם השיקולים של הרמטכ"לים עצמם הם בגלל הדתיים, או מחשש נאמר שנשים בתפקידים קרביים הן פחות טובות נניח מבחינת התפיסה של אותם רמטכ"לים. הלחצים היו יותר משמעותיים להערכתי מהתפיסות של הרמטכ"לים. אוקיי, אז אני רוצה להמשיך. עוד הנחת בסיס שהייתה פה, זה כשאתם מציגים את שתי הקבוצות אחת מול השנייה ואומרים האם הקבוצה הזאת הצליחה או האם הקבוצה הזאת הצליחה, וכל הגישה הזאת של קיצוניים משני הצדדים לא מקובלת עליי. ארגוני הנשים, גם איזה מין כותרת כזאת של ארגוני הנשים, רוב הארגונים הפמיניסטיים בישראל הם ארגונים אולי באמת מלבד ויצו, וויצו כידוע לכם יש לה פעילות מאוד מאוד נרחבת שהיא לא רק פמיניסטית במלוא מובן המילה, הם ארגונים רעבים שאין להם כסף, הם נלחמים לקבל כספים כמו הרבה ארגוני חברה אזרחית, כן? אבל הארגונים פמיניסטיים על אחת כמה וכמה, לעומת ממסד פוליטי עם הרבה מאוד כסף, עם הרבה מאוד כוח פוליטי ולחלוטין כמייצג אוכלוסייה, וזה לגיטימי, אבל ההשוואה היא השוואה שלא במקומה. יש הבדל גדול, ובטח ובטח שמספר הפגישות עם הרבנים, שגם אנחנו עשינו בקשת חופש מידע כזאת, והתוצאות הן פחות או יותר אותן תוצאות, אין בכלל מה להשוות בין הכוח הפוליטי שיש לארגוני נשים, ואני לא אפרק את המושג הזה עכשיו עד הסוף, לבין הממסד הרבני, שוב, על כל הספקטרום שלו. אין בכלל מה להשוות בין הצדדים, לא בתוך הכנסת, גם חברות הכנסת הפמיניסטיות. אין איזה גוש פמיניסטי מובהק, כאילו, יש כמה חברות כנסת, יש חברות כנסת שלא שייכות לשם, בטח ובטח חברי כנסת שלא שייכים לשם. גם בתוך ארגוני אנשים יש חוסר הסכמה על חלק מהדברים. אני חושבת שאי אפשר להשוות את, שוב, את הדעה המאוחדת של הרבנים ואת הדלת הפתוחה שהם מקבלים, גם בגלל הקשר עם ישיבות ההסדר ועם המכינות הקדם צבאיות, לעומת ארגוני נשים שפועלים מתוך הניסיון שלהם לתעדף משלל המשימות שעומדות בפנינו על מעמד האישה בחברה הישראלית, על מה אנחנו נלחמות קודם. אז זה גם עוד דבר שאני מבקשת לפרק לפני שאני מתייחסת לשאלות, ועכשיו אני אתייחס לדברים עצמם. אז התחלתי להגיד שאני חושבת שהמודל לגיוס שוויוני ומכבד כמו שאני רואה אותו אמור בתור התחלה לפרק את שני המסלולים שקיימים עד היום בצה"ל, אמור לאמץ את מסקנות ועדת סגב על האיש והאישה הנכונים במקום הנכון ולא גיוס על פי מין וחלוקת התפקידים על פי מין. זה דבר שני, ואני רוצה בכלל להטיל סימן שאלה גדול על מהי פקודת השירות המשותף. האם אתם מכירים מקום עבודה, מוסד ציבורי,
מכון, כמו שאתם חלקכם עובדים בו, שיש בו איזשהו נוהל, כתוב או לא כתוב, שאמור להסדיר את יחסיהם של נשים עם דתיים. אני לא מכירה כזה, ואני מקווה שלא יהיו עוד כאלה, אבל בצהל יש. ועצם ההסדרה אומרת דרשני. למה צריך להסדיר את היחסים בין נשים לדתיים? כן, חרדים אנחנו בכלל לא ניכנס לזה, ואני חושבת שחבל שהדיונים הם מופרדים, גיוס חרדים ונשים דתיים, כי כמובן על אחת כמה וכמה שלגיוס חרדים יש השפעה על מעמד הנשים בצהל ומעמד הנשים בכלל. אבל עצם קיום הפקודה הוא דבר בעיניי תמוה. אני לא מכירה מקום אחר, שוב, לא משרד ממשלתי ולא מקום אחר, שמסתיר את היחסים בין דתיים לזה. ואני רוצה לפרוס הסתכלות היסטורית שונה ממה שאתה הצגת, שאני מסכימה עם, כמובן, עם, פחות או יותר עם מלך הרוח שאתה הצגת לגבי ההיסטוריה הישראלית, וגם התפיסה של האתוס הישראלי וכן הלאה, אני מסכימה בסך הכל עם הדברים, אבל אני מוסיפה על זה רובד נוסף. ההיסטוריה כפי שאני רואה אותה היא היסטוריה שבה, וזה מאוד דומה באמת לאופן שבו קרין קרמית יפה מתייחס לזה במאמר שלה וגם אחרים, היסטוריה שבה הצבא התנהל בצורה מסוימת, כמו כל צבא אחר, זה לא מייחד את הצבא הישראלי, באופן שוביניסטי זה ארגון גברי, צבאי, זה דבר ברור מאליו. הדברים השונים שקרו במהלך השנים, ובמיוחד, כמו שאמרתי קודם, המפץ של בגץ אליס מילר, שאילצו את הצבא לעשות את מה שקרה, ובעצם מאז תחילת שנות האלפיים, עם התיקון לחוק של חברת הכנסת דוקטור נעמי חזן, על בעצם השוואת התנאים בתיקון לשירות חוק הביטחון, בעצם מאז אנחנו בבקלש אחד ארוך ומתמשך, וזה פחות או יותר 20 שנה של קמפיין מאוד מאוד רציני, ועבודה באמת רצינית, אני לא אומרת את זה בציניות, של הצד השני, אם אני נכנסת לתיאוריית הצדדים, ואני חושבת שצהל, כמו מי שנמצא תחת קמפיין אינטנסיבי של 20 שנה, נדרס תחת הקמפיין הזה, לצערי הרב, במקום להעמד על הרגליים האחוריות, כי שוב, אני חושבת שגם היום בצהל מתחילים להבין שנשים הם לא קבוצת אוכלוסייה, ועל כן זכויות של נשים בתוך הצבא הם לא מחיר שצריך לחשוב האם אפשר לשלם אותו בתמורה לזכויות של קבוצת אוכלוסייה באמת, שהיא אנשים בעלי אורח חיים דתי. זאת לא שאלה במדינה דמוקרטית, זה פשוט לא שאלה שיכולה להישאל. האם נוכל לקחת מאישה רק משהו קטן כדי שלאנשים בעלי אמונה דתית יהיה יותר נוח? התשובה היא לא. לא, נשים הן בנות אדם, אתם אומרים שהתפיסה הפמיניסטית אומר, היא התפיסה הרדיקלית שנשים הן בנות אדם, זה זה. אז כשמדובר בדברים שהם מבחינתי, לא בתור אישה דתייה ולא בתור חוקרת הלכה ולא מתיימרת להיות כזאת, מדובר בדברים שהם לב ליבה של ההלכה היהודית, ובהיותנו חלק ממדינה יהודית ודמוקרטית, כמו למשל באמת חיסוף מוחלט של הגוף או חיסוף הגוף בכלל, או מצבים של איחוד שהם קיצוניים, אני חושבת שהדבר בסך הכל מוסכם בחברה הישראלית וקורה גם ככה במקומות אחרים. כל מה שמעבר לזה מבחינתי הוא הסדרה מיותרת של היחסים, כל הסדרה כזאת היא פוגעת במעמד הנשים, ואת הדברים ראינו בשטח על ידי האנקדוטות האלה שהועלו מהשטח, ואני חייבת להגיד שאנחנו עשינו פשוט, חיכינו את המהלך של הצד השני, רק של הצד השני היה הרבה יותר כוח, והתלונות שהגיעו מחיילים דתיים, אני לא מדברת על היום, אני מדברת על לפני עשור, כשהקמפיין הזה עוד היה באמצע שלו, כבר לא בתחילתו, היו בעקבות קמפיין שהופעל על תלמידים, על תלמידי מכינות קדם צבאיות ועל תלמידי ישיבות ההסדר. אם אומרים לכם ככה וככה, תבואו ותגידו, והדברים יצאו החוצה, אמרו לנו לגלח זקנים, אמרו לנו זה באמת דברים שנשמעים מזעזעים, והם יצאו החוצה כאנקדוטות, והצבא מושפע מהם, כמו שהיום הוא מושפע מהאנקדוטות שאנחנו מוציאות החוצה. כן? אז זה מצער שככה מתנהל המאבק, אבל בסופו של דבר צריך להכיר בתהליך הזה ובהבדלי הכוחות שבתוכו, ולעניין פקודת השירות המשותף, אחרי שאמרתי שאני לא חושבת שיש צורך בהסדר הזה, אבל בהכירי את העובדות ואת המציאות וזה שהפקודה קיימת ושאנחנו, לפחות הרמטכ"ל הנוכחי, אני מניחה שגם הרמטכ"ל הבא, אנחנו מבינות ומעריכות שהעמדות שלו הן בסך הכל
לטובת זכויות שוות לנשים בסופו של דבר, אז כן, כמובן שיש בעיה בהטמעת הפקודה החדשה, ובהתייחס להיסטוריה הפנים צבאית, בעצם אצל, אני מעריכה, ושוב זה לא מחקר וצהל לא מוציא את הנתונים האלה וגם קשה לחקור את זה, אבל אני מעריכה שלמעלה מ-90% מהחיילים, ובטח גם הקצונה הזוטרה, ויכול להיות שגם גם הקצינים היותר בכירים, לא מכירים את פקודת השירות המשותף על בוריה. הביטוי העממי, שילוב ראוי, הוא הביטוי שנשלף בכל עת אצל, בקרב חיילים. הוא עדיין מבוסס גם על האופן שבו פקודת השילוב הראוי נכתבה, שהייתה קצת יותר מחמירה מהפקודה הנוכחית, לא בהרבה. וגם להוראות לבוש שהיו שונות מהיום, וכולכם שמעתם על האיגרת שהוציא ראש אכ"א בנושא הלבוש והניסיון להבהיר את כל הסיפור הזה. בסופו של דבר החיילים בשטח עדיין חיים את המציאות שבה הייתה מנהלת שילוב ראוי, שמבחינתי תפקדה, ואני לא היחידה שאומרת את זה, כמשמרות צניעות, ועברה בסיס בסיס וקיבלה את הכוח הזה מתוך הצבא ואמרה, זה לא בסדר, התמונות האלה שתלויות פה הן לא צנועות, חייל אל תיגע בחייל, חיילת אל תיגעי בחיילת, דברים שגם לא היו כתובים בפקודה מעולם, אבל מושרשים בצבא וצהל יודע את זה עד היום. כולל חיילות שמדברות איתי ושאמרו לי שהם קלעו צמא אחת לשנייה וזה לא אגדה אורבנית ועלו על זה למשפט. אוקיי? אז הדברים קיימים בשטח, אז אני לא אומרת שזה קיים ברמת שזה נורא נורא נפוץ, זה נפוץ. אוקיי? והנקודה בלהגיד שזה נפוץ זה לא להגיד אצבע מאשימה על הצבא. הצבא פשוט חי בתוך התהליך של ה-20 שנה האלה. זאת אומרת, מנהלת השילוב הראוי שהיום קיימת בצורה הרבה יותר מצומצמת ממה שהייתה קיימת פעם, עשתה עבודה טובה. והעבודה הזאת היא להנחיל סטנדרטים שאינם סטנדרטים שתואמים מדינה דמוקרטית וליברלית ושזכויות נשים בהם שוות, והדבר הזה פשוט קיים התנחל וקיים בשטח עד היום, ולכן חיילות חושבות שזה לא צנוע ולא בסדר לגעת אחת בשנייה וכל מיני שטויות כאלה. הרס"רים מרשים לעצמם להוריד תמונות לא צנועות מחדרים של חיילות, ו שוב, זה נשמע כמו אנקדוטות, אבל זה רק ממחיש באמת את הסטנדרטים שפשוט שוקעו בתוך היום-יום הצבאי. אני חושבת שצהל מבין את זה, הוא מנסה להילחם בזה, ראש אכ"א הוציא את האיגרת. אני פשוט חושבת שהדברים הם יותר בסיסיים לאופן ההתנהלות של הצבא, מאשר באמת להתייחס לאותן אנקדוטות ולהוציא איגרת, אלא להבין מה הבעיה עם זה שעד היום במכון וינגייט, כשאישה שהולכת להיות מאמנת כושר גופני, אומרים לה שכשיש קבוצה, לא משנה מי נמצא בקבוצה, היא חייבת לשאול האם יש מישהו שזה מפריע לו שהיא תדגים את התרגילים בגופה, אז הדברים שעדיין קיימים בצהל, לחלוטין. ואני מסיימת. אוקיי, אז רק אני רוצה מילה אחת לסיכום. על אף הדברים האלה עד עכשיו, כאילו התקווה שאני חיה עליה היא קשורה א' באמת לתהליכים הבעיניי מרתקים ומדהימים וחשובים שקורים בתוך החברה הדתית לאומית היום, והם תהליכים מגוונים הרבה יותר ממה שעמדות הרבנים מציגות, בעיקר הפמיניזם הדתי, ואני חושבת שזה בהחלט חלק גם מתגובת שרשרת, וגם אני בהחלט כן חושבת על אף כל הדברים שאמרתי שהצבא מבין היום את הדברים אחרת, ואני מקווה שישמע את הצד שלנו, למרות המחיקה הנוראית של מה שקרא הרב גורדין, אג'נדה חיצונית, לומר שליישם את הפקודה ככל שניתן, לא בדרך של הפרדה, זה דבר שהוא בעייתי. תודה רבה.